כן, שלום, אז היום אני רוצה להראות פיצ'ר נוסף בנטוורק סקיוריטי. פיצ'רים נוספים זה נושא של סקיוריטי, הרדנינג, דיווייס, הורדת שירותים מיותרים, איך פשוט להפוך את הנטוורק דיווייס ליותר קשוח כלפי הסביבה החיצונית. אוקיי, אז אנחנו עדיין עם הסביבה הזאת שאפשר היה לראות בסרטונים הקודמים. אוקיי, גטווי, האחד זה הגטווי, התחנת תקיפה בקטרק זה למעשה פה, באה מפה, מהענן. זה הגטווי, וזה לצורך העניין השרת, יעד. אוקיי, אז דבר ראשון שאני רוצה להראות זה קודם כל, אם בכל זאת אצלכם עדיין, למרות ש... כבר הרבה שנים כבר לא משתמשים בפרוטוקול הזה, תכלס בעבודה, אז פרוטוקול שנקרא טלנט. אז אני רוצה להראות לכם, מי שעדיין לא מכיר את החולשות שלו, הפרוטוקול טלנט הוא למעשה פרוטוקול לא מאובטח, אוקיי? מה זה לא מאובטח? הוא לא מוצפן, אוקיי? יש לו כמה חולשות, אבל העיקרי שבעיניים זה שהוא לא מוצפן, אפשר לראות את כל התעבורה. שקורית כולל סיסמאות, יוזר וסיסמה. אז בואו אנחנו נראה דוגמה של איך רואים תעבורה טלנט לא מוצפנת ואחר כך איך לבטל. אוקיי, אז בואו נגיד שאני רוצה להתחבר לשרת יעד שלנו, ל-R2 לצורך העניין. אז אני הולך למכונה. ופה אנחנו נפעיל TCP dump, זה סניפר של לינוקס, אוקיי, של הוסט, שיראה לי תעבורה רק כשהיא באה או הולכת from or to הכתובת הזאת, כי אם לא הוא יציג לי הרבה, זה עובד ב-promiscuous mode, promiscuous mode, ואני נותן פה דגל מינוס C כדי שיראה לי את כל ASCII, גם את התעבורה שעוברת, את התוכן, את הדאטה עצמו ולא רק את ה-headers. נותן enter. ואנחנו רואים שזה שקט, אין פה תעבורת רקע מיותרת. עכשיו אני מפה רוצה להתחבר בטלנט. זה כמובן אפשרתי את זה. וקיבלנו פה User Access Verification, הוא מחכה ממני ליוזר וסיסמה. עכשיו פה אם אפשר לראות, אתם רואים זה הפקטים שהוא שלח. בואו נעלה קצת למעלה. פה אתם רואים ממש את התוכן, תראו את ה-User Access Verification Username. אוקיי, אז בואו נגיד שזה עדיין לא נורא, אבל זה כבר מסמן רע על הבמות. עכשיו, צריך שתשימו לב, הנה החלונות פה הם במקביל. ברגע שאני נותן את ה-OD, סיסמה של ה-User זה דורון אסט, שאתם רואים שה-D מודפס פה, זה לא ברור, כי הוא מציג פה, כל הבתים האלו זה למעשה ההדר, זה כל מיני דברים שהם לא קשורים לדאטה. אבל פה ה-D, למעשה, אתם רואים, אם אני נותן עכשיו את האותו, קפץ ורשם כמעט פחות או יותר באותו מיקום של ה-D, רק בפקט נפרד. עכשיו אנחנו רואים תופעה נוספת. תופעה נוספת שאנחנו רואים זה שבדיפולט מוגדר לנו שכל תו שאנחנו נותנים, הוא פשוט שולח פקט, אתם רואים, רשמתי D שלח פקט, הוא לא חיכה שנרשום לו את כל הדורון SH. וזה מוד שנקרא נגל אלגוריתם, או יש שמות אחרים, קוראים לזה TCP No Delay. מה שזה אומר, זה מוד שפשוט נועד לשלוח את הפקטים קטנים ברשת, כדי שהרשת, יוצאים מתוך נקודת הנחה, שהרשת היא הרבה יותר מצומצמת ויכולה להכיל כמה שהפייפ של הרשת הוא הרבה יותר קטן ממה שההוסטים יכולים לשלוח. בגלל זה עשו את זה כדי שיהיה שיתוף וזה אפשר לבטל כמובן גם בקרנל וגם ברמה סיסטם וייד וגם ברמה של הקונקשן עצמו. אוקיי, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו. אבל רק שתראו את התופעה, בעיקרון אנחנו מבטלים את זה בעיקרון בסביבו של דאטאבייסים שאנחנו רוצים שפקט ייצאו שלמים עם דאטה ולא... אז דאטאבייסים כבר מבטלים את זה במוד שלהם, אבל אם לא, אז
אני זוכר פעם דאטה בשם סייבס, היה צריך, מדבר יותר לפני כמה שנים טובות, וצריך פשוט לדעת לפי הקונקשן שאנחנו צריכים, מתי לבטל ומתי לא. בי דיפולט זה לא מבוטל, אנחנו רואים שכל אות, כל אות פשוט שולח פקט. הם רואים עכשיו D שולח פקט. אוקיי, אז אחרי שראינו את הדבר הזה, אני רושם דורון, אתם רואים, הוא פשוט מדפיס לי את הכל, הנה האות N. רושם פה, הנה עכשיו נרשום S, האות S. זה קצת מקשה אולי על טאקר לראות את כל היוזר, כי הפקט, אבל אתם רואים שאם אני מסנן את הפקט אפשר יהיה לראות, Enter, וגם הסיסמה, שימו לב, אני רושם C, סיסמה היא סיסקו, S-I-S-C-O, אז בואו נראה מה, ו-Enter, בואו ניתן שלא, והכניס אותנו. אנחנו רואים פה שהנה הסיסמה שלנו, SC של הסיסקו, O, פשוט הכל, הנה ה-S של הסיסקו, של הסיסמה. אז ראינו למה הפרוטוקול הזה הוא לא מובטח. אנחנו נרצה להשתמש כמובן ב-SSH, אני חושב שאני הפעלתי גם SSH, בואו נפעיל. נעשה SSH, נרשום פה user. אוקיי, ושימו לב, פה זה כבר מוצפן, אני בכלל לא יכול לראות מה קורה, ואני רושם פה C. שתהייתי פה בסיסמה. שימו לב שגם הוא שינה את המצב, ה-SSH למעשה עובד במוד של, הוא שינה את המוד של העבודה למצב, הוא מזהה שזה עבודה של טקסט מוד. SSH זה פרוטוקול שהוא פרוטוקול שלא מעביר הרבה מידע, אוקיי? אלא אם כן אנחנו במוד של קופי. הרבה פעמים משתמשים RSync כדי לשלוח עם SSH כדי להצפין את המידע. אוקיי, אז הוא מתנהג בהתאם למוד שאנחנו עובדים איתו. אנחנו רואים פה שהוא מזהה שאנחנו עובדים במוד של מוד של טקסט, שהוא לא מעביר הרבה מידע ולכן הוא חיכה. הפעם הוא לא הדפיס לי כל אות שנתתי בסיסמה, הוא לא הדפיס, הוא חיכה עד שאני אתן אנטר ושלח את הכל. ושימו לב שזה בכלל מוצפן, אי אפשר לראות, אי אפשר להסיק מזה וזה ה... אוקיי, עכשיו איך מבטלים את הטלנט הזה? אז למעשה יש כמה וכמה דרכים, בואו נבטל את זה. אפשר ללכת. לא, אני טוב, אני פה בראוטר, בוא נלך לראוטר עצמו. כן, זה אפשר, ה-line, VTY, זה למעשה ה-line מ-0 עד 4 מוגדר לי, שזה למעשה ה-VTY המסופים, טרמינלים, שמספר הטרמינלים, הקונקשנים שאני תומך כרגע, אפשר להגדיר עוד. ופה אני משנה, זה דרך אחת כמובן, דרך קלה, אפשר כמובן לחסום את זה עם קלאס מאפ וכל מיני, יש כל מיני שיטות, אבל זו שיטה קלה, אני בא רושם טרנספורט אינפוט, SSH בלבד. אם אני לא רוצה כלום, נאן. כרגע זה all. אם all זה גם טלנט, גם SSH. אני בא רושם טרנספורט אינפוט, SSH בלבד, Enter. עכשיו אם נבוא, וננסה לעשות את הטלנט שלנו. נצא מפה. ואתם רואים שעכשיו הוא כבר לא נותן לי. Connection closed by foreign host. אוקיי? דבר נוסף שאני רוצה להראות בראוטר. נושא של סרוויסס, אוקיי, יש סרוויסים, מה שנקרא open ports, listen in demon. בוא נעשה show, control pen, יש מקומות, דיווייסים יותר ישנים שאפשר לראות את זה עם show IP sockets, פה זה השתנה, זה גרסה, אני משתמש פה בגרסה יחסית חדישה 15, show control plan, host, open ports. אוקיי, ופה אנחנו רואים שסרבר הוא מאזין, טלנט. אתם רואים שטלנט, למרות שחסמתי אותו, הוא עדיין הדימון רץ. אוקיי?
ואותו לא. עכשיו יש פה דברים שאפשר, אתם רואים עוד דברים שמאזינים, יש לנו פה פורט 80, HTTP, ויש לנו 443, שזה HTTPS. אז אני יכול להגיד, שמה, אני לא רוצה שיכול להיות שיש לי חולשה בוויב סרבר, איזה וולנרביליטי, שאני לא רוצה שהקר ינצל את האקספלויט הזה ויחדור לי לראוטר. אז אני רוצה פשוט לצמצם כמה שיותר שירותים. אוקיי, אז במקרה הזה של HTTP, אם אני אבוא לתחנת תקיפה, אז אני בא, נגיד, רוצה לעשות WGET, ונגיד ל-HTTP, לא צריך לרשום, אבל בואו נגיד לרשום שזה לא HTTPS. 16.1.1. אוקיי, אנחנו רואים פה Unauthorized, אבל אפשר יהיה לראות, אם נפעיל, זה כבר הודעה בעיקרון של HTTP. אבל פה אפשר לראות, אתם רואים את ההדרס, אני רואה. אפשר לראות פה דברים, איזה סרבר זה סיסקו iOS, אנחנו רואים איזה ווב סרבר, איפה הוא מופעל. אתם רואים, אני מקבל פה מידע שאני ארצה למנוע מי זה יוזר, היוזר אג'נט אוף, זה שלח. אוקיי, מקבלים פה מידע בשביל הרקונסינס, מידע, זה חלק, המידע הרגיש זה לא רק כתובות וזה, זה אלא גם איזה סוג אפליקציות קיימות, כדי שאני אוכל לראות אם קיימים אקספלויטס עבורם, במקום להתחיל לחטט, וזה שלב חשוב לתקיפה, בן אדם, בדרך כלל יעדיף לא לעשות בפנטריישן טסט, לא נעשה סקנין מיותר, ובשלב מאוחר אני אראה איך עוקפים גם מערכות IDS, IPS, פשוט אם מריצים סקן אז זה מורגש, מי שכמובן, יש הרבה ארגונים שלא מקפידים על זה, בעיקר ארגונים לא גדולים מאוד שאין להם אנשי סקיוריטי ייעודיים, תפקיד שלי סקיוריטי, אז לא שמים לב, אפילו לפעמים לא בודקים את זה. אוקיי, אז בואו נמשיך, אז אנחנו רוצים למעשה לבטל את נגיד את ה-HTTP הזה שהוא מיותר לנו, אני נכנס לראוטר, זה פקודה פקודה פשוטה, IP, HTTP, Server, End. אוקיי, ובואו נעשה שוב את ה-Show Control Plan הזה, Open Ports, ואנחנו רואים שישאר לנו HTTP, אבל שימו לב, ה-80 שהיה לנו ירד, נשאר לי רק ה-HTTPS. אוקיי, אז למעשה אני צריך גם לבטל אותו, זה Server נפרד, פקודה נפרדת, No, IP, HTTP, Secure, סרבר. אם אני מריץ את זה שוב, ירדנו לפרוטוקולים האלה. אוקיי, דבר נוסף שאני רוצה להראות, לבטל, יש מה שנקרא Small UDP Max Server ו-TCP Small Max TCP, זה בעיקרון סרברים מאוד ישנים, שהשתמשו בהם לצורך לראות אם הדיווייסים הם חיים, לעשות להם מוניטורינג ברמת האפליקציה. בואו אני רוצה להראות דוגמה על מה אני מתכוון. טלנט נגיד ל-172.16, אני עושה טלנט אבל לא לפורט 23 הרגיל, לא רוצה להשתלט בתור טרמינל אלא בתור להשתמש בסרוויס. אז פה אני רושם נגיד דייטיים. ופה אנחנו רואים שאומנם הקונקשן שלנו נסגר אבל קיבלנו מידע, למעשה הגענו, התחברנו לראוטר והגענו לסוג של אפליקציה אצלו, לפרוסס של אפליקטיבי אצלו, אוקיי? שלמעשה זה סוג שיכול להיות denial of service, כי פה אנחנו למעשה, אם אנחנו נעשה הרבה בקשות כאלה, אנחנו למעשה פה מפעילים את הרמה האפליקטיבית בסיסקו, ולא נחסמים ברמה נמוכה יותר. וכמובן שזה דורש יותר משאבים, יותר זיכרון, CPU וכו'. אנחנו נרצה לבטל את זה, אז אנחנו נלך ל-router. וגם שתי פקודות קטנות, no UDP. no small. זה פה show run include small. סליחה, אז זה no service. UDP small server. ו-TCP, small server. בואו נחזור לתחנה, ועכשיו אם אני מנסה,
אתם רואים שהוא נראה אותו דבר, אבל פעם הוא לא נתן לי את המידע שהוא נתן לי קודם. אוקיי, אז זה רק רציתי לראות דוגמאות, איך, של הקשחה. כמובן שיש עוד דברים שצריך לעשות עם ה-DCP, עם זה, אבל אני חושב שהעקרונות ברורים.